שלום, אני דוקטור אלון לירן, מומחה בכירורגיה פלסטית, עובד בבית חולים שיבא בתחום של התאמה מגדרית. אני מנהל את תחום ההתאמה המגדרית בבית חולים שיבא, ועוסק הרבה בשחזורי שד, גם שחזורי שד מורכבים כגון מיקרוכירורגיה. בקליניקה הפרטית ברמת החייל עושה את כל הניתוחים האסתטיים וטיפולים אסתטיים כולל מכשור והזרקות. היום אנחנו נדבר על ניתוח מאוד מאוד חשוב שמשפיע על הרבה נשים, וזה ניתוח הקטנת חזה. הפנייה לניתוח הקטנת חזה נובע בדרך כלל מצורך, ממש צורך אמיתי ומועקה וקושי שיש לנשים עם העובדה שיש להם שד גדול. אז בניגוד לתחושה הרווחת ששד גדול זה משהו שהוא נורא אסתטי ומאוד כיפי לחיים, השד הגדול בעצם מקשה מאוד על אורח החיים. גם מבחינת פעילות גופנית, גם בפעילות היומיומית, לפעמים קשה לבחור בגדים, ויש נשים שממש נושאות איתם את העול הזה של השדיים הגדולים מגיל מאוד צעיר. אז הרבה פעמים ההגדלה של החזה בצורה מוגזמת, מה שנקרא ג'יגנטומסטיה, קורית כבר מגיל הנערות, מסביבות גיל ה-13-14, כשהנשיות מתחילה להתפתח, ויש כאלה שאצלם זה קורה בשלבים מאוחרים יותר, בעקבות כל מיני שינויים הורמונליים, אחרי הריונות ולידות. יחד עם ההגדלה בחזה, קורה מצב שהשד גם צונח יותר ויותר למטה, כי האור שלנו כבר לא יודע להחזיק אותו, ובעצם השד צונח למטה, ויותר קשה לגוף שלנו לשאת את המשקל הזה, מה שגורם להרבה כאבי גב. אז יש לנו פה כמה בעיות. אחת זה בעיה בדימוי עצמי, שרואים את זה בעיקר בגילאים הצעירים יותר, ובעיה פיזית ממש של התנהלות וקושי וכאבי גב. אז בואו נתחיל רגע מהגדלת חזה, ממצב של חזה מוגדל כשהוא מופיע בגיל צעיר, שגורם באמת לדימוי גוף מאוד מאוד בעייתי. בדרך כלל ניתוחי חזה אנחנו לא עושים מתחת לגיל 18, אבל באחד המקרים היחידים שבו אני מנתח מתחת לגיל 18, זה מקרים של נערות צעירות שסובלות מהגדלה קיצונית של החזה. בגלל הבעיה בדימוי הגוף, בגלל שזה מונע מהם לעשות פעילויות עם חברים שלהם, לצאת לים ולעשות כל פעילות אחרת, זה בהחלט אחד הניתוחים שאפשר לעשות מתחת לגיל 18. כשעושים אותו בגיל צעיר צריך לדעת שעדיין יכול להיות מצב שלאחר הניתוח עדיין השד יגדל, ולפעמים צריך לעשות תיקון בשלב מאוחר יותר, או להסיר עוד רקמה. כמו כן, כשעושים את הניתוחים האלה בשלב מוקדם יותר, יש עדיין מצבים בחיים שיכולים לשנות בעתיד, גם אם השד לא יגדל באופן טבעי, יכולים לשנות בעתיד את מבנה וגודל השד, כמו למשל כניסה להיריון, או עלייה במשקל וירידה במשקל, שבגיל הזה עדיין הגוף שלנו עוד לא יציב לחלוטין. ולכן, כשעושים את הניתוחים בגיל צעיר, אחד, צריך לדעת שיכול להיות שנצטרך לעשות תיקונים לאחר שינויים גופניים נוספים, והדבר השני זה שיכולה להיות פגיעה בתחושה בפטמות לאורך השנים, או פגיעה ביכולת להעניק. באופן כללי, כ-70% מהאנשים אחרי ניתוח הקטנת חזה עדיין יכולות להעניק, גם אם לא באופן מלא. הניתוח עצמו, גם אם הוא נעשה בגיל צעיר וגם אם הוא נעשה בגיל מבוגר, נעשה בהרדמה כללית, לוקח בערך שעתיים, ולאחר הניתוח יוצאים בדרך כלל בלי נקזים, חבישה על החזה, חבישה מיוחדת לפטמות וחזיית ספורט. שעתיים לאחר הניתוח אפשר ללכת הביתה, בבית 48 שעות ללא מקלחת, ולאחר מכן אפשר להוריד את החזייה ולהתקלח, להחזיר את החזייה חזרה. במשך 6 שבועות אסור לעשות פעילות מאומצת, ובעצם אנחנו כל הזמן עם חזיית הספורט למעט המקלחות. אז מה בעצם עושים בניתוח? בניתוח מה שאנחנו עושים, קודם כל אנחנו מרימים את הפטמות לגובה שהן צריכות להיות, כי בדרך כלל שד גדול, גם הפטמה שלו צונחת כלפי מטה. זאת אומרת שכחלק מניתוח הקטנת חזה, אנחנו גם מרימים את החזה. הדבר השני שאנחנו עושים זה מורידים רקמת שד. עכשיו, אנחנו נוריד את כמות רקמת השד בהתאם למבנה הגוף של המטופלת. ככל שהמבנה שלה יותר רחב ויותר גדול, אנחנו נשאיר בדרך כלל יותר רקמת שד, כדי שהשד יהיה פרופורציונלי ועדיין יעמוד. אפשר לייצר מצב שבו השד יהיה מלא יותר בקוטב העליון, או מרוקן יותר בקוטב העליון, אבל תמיד אנחנו נשמור על מראה טבעי ככל הניתן. הצלקות בניתוח הזה הן צלקות בצורה של עוגן, זאת אומרת שתהיה צלקת סביב ההתרה, צלקת אנכית שיורדת כלפי מטה וצלקת בכפל התת-שדי. אני משתמש תמיד בטכניקה הזאת ולא עושה מה שנקרא שורט סקר או צלקת סוכריה, כי במקרים כאלה כשהשד הוא גדול, הצלקת יורדת בעצם לדופן בית החזה ורואים אותה דרך חזייה, בגד ים וכו'. סך הכל הניתוח הזה, כמות הסיבוכים היא מאוד מאוד קטנה, היא פחות מ-1%. מה כן יכול להיות? אז כמו שאמרנו, יכולה להיות ירידה בתחושה בפטמות, לא תמיד זה סימטרי ויכול להיות ירידה בתחושה רק בצד אחד ובצד שני לא. צלקות שלא מחלימות יפה, מאוד מאוד נדיר, אנחנו נתחיל לטפל בצלקות כבר מחודש לאחר הניתוח.
יכולה להיות טיפה אסימטריה. כל הדברים האלה הם בעצם סיבוכים מאוד מאוד קטנים שהם ברי תיקון ולא מונעים מההנאה שיש מהניתוח הזה. צריך לזכור שניתוח הקטנת חזה, בגלל הסבל שהוא גורם לנשים, החזה המוגדל, הניתוח הזה זה אחד מהניתוחים עם שביעות הרצון הכי גבוהה שיש, למרות הצלקות ולמרות שלכאורה הוא ניתוח מאוד מאוד משמעותי. אז לסיכום, מי שסובלת בעצם מחזה שהוא גדול ונפול, הפתרון נמצא בהישג יד והוא הקטנה של החזה יחד עם הרמה, שווה, כי זה משפר את איכות החיים.